ذكرت بالكمال في المشكات فأصول المقداش شخمتي بتخان ككل أشير أني ملل أتخى את תבנית המשכן ואת מרכליו וכן תעשו. היא יקר כותב שבמשכן היו שלושה כלים מרכזיים עליהם דבר היה בצה השם והקשר האישי שיש בין כל יהודי ויהודי למשכן על המעלה של המשכן וכל התאור הזה יכול להיברח הסוג אומר ועשו ארון אחרי שיקים 2.5 אורכו אמר וחצי רחבו ואמר וחצי קוד אחריו בשולחן המתי אמר פה אמר רחבו אמר וחצי קוד אחריו במזבח הזהב אמר אותו אמר רחבו שלוש אמות קובעת מורנו הרב כלי יקר שואל מדוע אצל הארון כל המידות היו שפועות ואילו במזבח כל המידות שלמות השולחן יש חלק שלמות, חלק שמורות שאלה באמת מה החלוקה הזאת? זה שלם כולו, זה שמור כולו, זה חצי שלם, חצי שמור. התורה שלנו, כל מסר הוא חשוב. הדבר נראה, במקרה, זה שלם, זה שמור. זו השאלה הראשונה. השאלה השנייה, של הכלי יקר, מדוע בכל הכלים השם ביקש לדבר בלשון יחיד? מה עשית מזבח עד שני? מה עשית מנורה עד זהב? מה עשית ביום המשה? מגיע לארון, הפסוק אומר כעשור בלשון יחיד, שם רבים. השאלה שלישית, הציפוי רק ציוותה לצפות הארון מזהב מבית ומחוץ. הכי מעניין שכתוב בפנים זהב טהור, אחר כך בחוץ. כאילו משמע שבארון הזהב הטהור היה פנימי והזהב יותר פשוט היה בחוץ. בכל אחד, עד רבה. אני בחוץ צריך שתרף. היסוד הראשון הארון במזבח בשולחן מרמזים על שלושה כתרים שאמר רבי שמעון בר יוחאי במשנה שלושה כתרים יש כתר כהונה יש כתר מלכות ויש כתר תורה כתר כהונה השם זיכה את הארון ארון הכהן והיית לו ולא אחד ברית כהונת עולם כל הזמן הארון זכה פני שם איש קדוש שנאמר בדברי הימים ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים אדם שמתקדש בכל חטא על העם מי שרוצה לחפר על העם צריך שיהיה קדוש ביותר קדוש בדיבורו, בעיניו, באוזניו צריך קדושה, כדי לחפר חייב קדושה. כתוב היה מזבח קודש קדשים. הכלי היחיד שכתוב על הקודש קדשים זה המזבח. למה? כי המזבח בא לחפר על העם. יום כיפור נקרא, יום מתיר משנה. קודש קדשים. למה?
כי הכל נכנס לקודש קודש. כיוון שמחפר זה דרגה שנקראת קודש קודש. ולמצא הקדוש ברוך הוא בעולם אדם קדוש כמו אדם. לקדושה. מכאן נלמד מה מוסגר, כל אדם, כל אבא ואמא שקדושים מאוד במאכלם, בהנהגתם, בייחודם, בשתייתם, הצער כדלבנים, מהם בערך. אין לך דבר שמוריד צער כדלבנים יותר מאשר מדדות בקדושה בבית. נכתב לשים לב, מתי שירו לארץ התיאורים, הקדושה אוטומטית מתחילים להעלים המון בעיות. חינוכיות, נפשיות, בריאותיות, כלכליות, כל מיני סוגי צרות. כיוון שהכוח היחיד שיכול להשפיע על זה רק קודם. כשהצינורות משובחים, הכל יפתח. מתקלקלים הצינורות, מסתכלים השפעות. וזה היסוד שנקרא ארון מעני הכבוד, סוכת שלום. פה צריך לשים דגש, להסביר שמספר הברכות שקיבל אהרון הוא לכל עם ישראל. אשר קדישנו ומצוותיו וציוונו בקדושתו של אהרון מצווה מעשה בעולם. אמרו רבותינו, לא מצינו שום ברכה בעולם שמוזכר בשם של אדם. הוא כן מוזכר, רואה? מוזכר השם של אהרון. כי מי שקדוש, הברכה עוברת דבר. עשו ידכם קודש, ברכות הלוואי. לכן אף אחד לא תקועה נפתם. אחריו, בקטע שנקרא מלכות. זכר בו תמיד אני לחדש. איך נעמוד? אלה שרו, נפתם קצת, אלה. כל אחד קצת, אבל זה לא... בשופטים, דוד המלך בחרו, הבוחר בדוד עבדו בשירות שבחות לא אחריו. דוד היה גורל את השם. דרגה נוספת. ירד השם, אומר לנו הרחיים הקדוש ולמצינו ירא השם מרבים מבריאת העולם, כמו דוד המלך. הסמל העירה, ההשלמה של בן אדם, בירת שמיים, עבד ירד אלוהיו זה הדבים. לכן השם פה מלכות. זרעו לעולם יהיה, כסאו כשמש נגדי, כי ירח מכל עולם, ועד בשען גם, זה כמו זה כשמש. השמש לא כמו ירח. הירח, שני זרוע. מגיע לזה שבור, לא, אני נחשב לסגת אחורה. עכשיו, כבוד לחודש, תצא בחוץ, יכול תמצוא, זה גם רעננים, וגם זה לא טוב, זה קטן, כמו בננה. השמש איפה. אמנם עכשיו לא באשדוד, עכשיו צריך להיות כנראה, תקדם לעשות הברית, כבר נסע מתחת לים, ונצא מהאוקיינוס והגיע לו לתוך מקומות רחוקים, צפון העולם, הלך דרום, סורף צפון, הלך בשולף, סורף חושם, הגיע השעה 5 בבוקר, קצת סימני זריחה פה, כאשר באמריקה השעה 12 בלילה, כשפה יהיה אחת הצהריים, שם בערך יראי, עמל בבוקר, וככה. לא נח השם שלמה. אף פעם לא נח. כל הזמן נותן פעולה מסגבה לכל העולם. זה היה דוד המלך. אין רגע בעולם שלא קוראים לי. הספר שחיבר דוד המלך על השלום, קורא כמה לדמיתוי, גם פה לא קוראים, פה עדיין קוראים משהו.
תסעוק כשמש נגיד. איך הגיע לזה לבח? באהבה. מלכות ניתנת לאדם ששורש הענבה נתנה. אהבתך תרגלי. זה מה שביקש. הגן שמבקשים בנים, מבקשים חוכמה, מבקשים נצח תורילים, וכו' וכו'. במידה מלך אמר בקודש הרוך הוא שני המילים בלבד, וענבותך תרבני, שהשם איתנו ענבה, כך עוד ביקש. וגם שהשם הצלם הוא אומר, כגמור על אימו, כגמור על נפשי, ואנוכי תולעת ולא איש. החלמי יצא מלך זדו, אחרי כל הבערים, אחרי פרעוש, לא שם התרגום, מה זה פרעוש? אומרים, קוראים אותו ברעות. התרגום, איך אנשים מביא את הברעות, זה היה אחרי פעם מחבר, כברעותי. זה היה כמו השם שלא מתנח, פרעוש. ברור, הצד, אומרים, לך העולם, שברור, גורתו, מה היה עולם? יוצא לי כאן שמלכות והענבה הולכים יחד. יש הרבה אנשים מלכים, אבל כבר לא ממשיכים. מתיחים אותם. גסות הרוח. השם לא יגסות רוח, מה נעשה? תאהבת השם, כבר גמרים. תהיה צדיק, תהיה אדמו"ר, תהיה ראש ישיבה. אם יש לך גאווה, השם מחק אותך מהר מאוד מאוד, מהר מאוד. כמו מעט ואיננו, שכל המתגאה משקע תלמודו. לא זוכר כלום אחר כך, לא זוכר דבר. אני לא זוכר דבר, חצי דבר. גם הפרנסה מתמעטת. יש חוסר. גם המים, זה הטבע שלהם. זורמים למטה. עכשיו איך להריד, הם טובים, אבל לא לסוג של דבר שם. איפה מגיע המים? לדיקה. לשפלה. והר סיני העשן כולו, מפני אשר ירד עליו אשר. אני השם ירד, הסיני הגיעה לנמיכות שלו. הרבה אנשים, אין מה עבודה. מה הם עושים? אז מה עבודה? שולחים קורות חיים. אבל לא דת אחד, הם הרבה דתים. מרוב המעלות שיש להם, ומה שהם למדו ועוד יפתו, אז זה עוד פעם. אז הוא עכשיו חושב, כיוון שיש לו איזה 50 מעלות, ואחרי המונה אחת, אחת לאחת, אז תכף הוא מיד, איך שהמקים קבלה תקרא את זה, או שהבוס, מיד יגידו לו, מה, שכזה אחד, כזה נבון, ופחות מצרים, אני נמצא כזה איש אשר רוח אלוקים מכירו, הוא מסכים, אולי, אולי, כשהוא תלפל לו, אומר לו, תשמע, קיבלנו את האימייל, נשכם מומדים, אם יהיה צורך אנחנו נשאר. בסוף הוא רואה עקב, הוא ראש לו מעקב, כל זה אחר מזה מושב ונתנו לו את זה. וגם, איך זה יכול להיות, נגיד, אנשים העברים. אני מכיר אותו, לא יודע כל כך אחר, עושים זה, עשית אליי, בכלל. מסתבר שכשהשם פרד המענה, שמה לוחות של חסד. אז גם מי שהוא ירצה בגלל החן של חסד, הוא רוצה אותו. אבל לא יודע, כאילו, מה חשוב? אני לא יודעת. למדתי מבצע עם העמודה. הייתי גם אותך קרה להם. כמו ששמע שם, שלא קיבלו את השמש בזכירה זה אחד, שקיבלו אותו שר התעשייה. מה עשו? אני אומר. גם אם יש רגע כלום, אז אני אעקוב. איזה אדמו"ר קדוש, בימה מגיד מזריץ', אמר לחסידה, אני חייב לעזוב אותו שלוש שנים. שאלו אותו למה, יש איזה אדמו"ר נקרא מגיד מזריץ', אני חי שם התורה שלו.
יודע, מה אתה יודע, מה הוא יודע ואתה לא יודע. הוא קרח את מין של שמיים. תבדור, אתה יודע, נסיום השעץ, נסיום זה, נראה את המונעות, תמרם בה. אבל אני חייב ללכת אליו. משהו פה צועק לי, איך אמר לי מדריץ, טוב, אז למה שלוש שנים? עשיתי פעם ביקור, טוב, אני אנסה לקצר. הלך לשם, באמת לקח לו שלוש שנים. הסתדרו מן המקום, וזה, יש לו חלום, יש לו ככה, עברו שלוש שנים היה. והנה אחרי שלוש שנים בא, הוא אמר, מה למדת שלוש שנים? אמר, כלום. למה הלכת? אמר, מה הלכת לי? ללמוד. אז מה למדת? אמר, כלום. לא פעם הזה, תמחן מי יודע. אתם לא מבינים? לקח לי שלוש שנים להבין שאני לא שווה כלום. כשהלכתי, הייתי שווה הכל. אבל ברוך השם, עשה מיני כזה קטן, סימן שאני לא שווה כלום. אתם מבינים רבותיי? לוקח שלוש שנים בקורס הזה, ברמה מוגברת כאילו, לא ממש שם הרצפה, איזה גזרון, איזה קרטון, אין הדבורים, אין כלום. אז פורסם עם כוס חלב, יצא כזה כאן. כולם בעניות, כיפון, וכזה שם, רוסיה, כל כפו, שלוש שנים של דרשות ושיחות של המגיד, הלכו כאלה אוויר, היום אני יכול לפרש קצת אדמות. פתח לי את הכל, שנפתח. איפה הסגות, איפה העמל תורה שעשו שם, כלום, לא נשאר לי כלום. כאלה אנשים השם אוהב, אתה שומע? את הכלום הזה השם אוהב. שיש לך הכל, אין לך כלום. והחוכמה, מאין תימצא. כלומר, מה מלמד לנו הארון? הארון מלמד אותך להיות כלום. לכן אומר לך מידותה השבורות, המאתיים וחצי רוחבו, מה וחצי רוחבו, מה וחצי קומה. לומר לך כי המידות השבורות מראים הלב נשבר ונזכה, והוא ענה ומשבל בערך. ויכול להיות מטעם זה גזר רבי, שלא ישנו לתלמידיו בפשוטיות, כאילו, לא לעשות. תורה יותר מדי חוצות בתוך מקום סגור, בבית כנסת, למה? חמוקי ירחייך כמו חלאים. ירח, יש לו אומר שיבח את האישה, זה דיגמה אבל, שאישה מתייחסת לכל גופה כמו ירח. ירח דבר שכל אחד דבר יחסות לעצמו שבדבר. כך אתה מלחם. אתה רוצה להצליח בעוד את השם, תהיה צנוע. תהיה צנוע. אתה יודע, נעלה, סגר אותך, תכנסה עשרה דברים. כל זמן שלא צריכים אותך, תשתוק. לא מדבר בפני מי שגדול בן. לפעמים יש שיגעון הגדות. יש לנו בחדם מדיבות ראיתי אותם. אתם בכל הסקרה, בכל זה נגיד, ומסכים לא אומרים לך, כי יש משהו גדולים. תתנו לי משהו להגיד, אני חייב להגיד משהו. שצירים, זה מחל נפשית, זה לא דבר שהוא מעיד על משהו אחר. זה מחל. אני אוהבים לאכול מיקרופונים. זה לא דבר, אני אוהב את זה. עוד אם יגידו משהו רציני, טוב, משהו לא מצייר את הקהל. מה, פירות בוסר האלה לא טובים, ואין פירה, אם אדם לא איזה דבר מבושל, עוד ירוק, זה לא, לא טוב גם בשבילו. מה אומרת, מפירמה מתו נדב ואביב, לא עלינו. מפירמה שהם מערכים אחרי הזקנים, נגד הזקנים, משה ואהרון. אומרים, מתי ימותו הזקנים האלה וניקח את מקום שלהם.
תכף יוצא שפות, היו קדושים, טהורים, שמי הרחם הקדוש, מדרגה שלהם הייתה בעולם, מדרגה כזאת. הם מכיר איכותה, והיא משוררת כוונה, מפי המין הנושים, בכתבו. לא תושג השערת השכל וההשגה הזו, לא מפי המש, כלום, אי אפשר להשיג את זה. בכל זאת. בני 20 ומשה בן 80 60 שנה הפרש בני 20 ואהרון 83 63 שנה הגדלים הזקנה של החכמים כתוב של רבי יוחנן מקל בבל אין גרבה את ישראל רבי יוחנן פעם מקל בבל פתאום רואה משהו מוזר, לכאורה. אגב, הרבה אנשים צעירים, אנשים צעירים בורעים, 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 מחבים תחת כל מיני סעירים. אז גילים עומדים, מקבלים את בנם. אז מה זה הנהגה הזאת, שהצעירים האלה מתחבים? אומרים לו רבי יוחנן, טוב, נהל, שבא את המזקן כמו רבי יוחנן, שכל התורה בכיסו, מתביישים. וכן פסוק ואומרו נערים נחבאו וקשישים קמו עמדו מתי שאנחנו רואים את הזקן כמו רבי יוחנן הצעירים מתביישים מפניו חבים תחת כל מיני כיסאות על כל מיני רבים אבל הזקנים הישישים קמו עמדו הם מכבדים אותם גם להסתכל ברב הקדושים וזה מה שרוצה להגיד לנו לפי הכחל בתורה יש אורך, בתורה יש רוחם, בתורה יש עומק. אורך זה בקיאות. יש אנשים באמת זכות, הקיפו את כל השם סתם פעמים. דין גמרות, שבע דפים להיות. הכרתי כאלה. עומדים ש"ס כל שנה, עומדים ש"ס כל שנה. לא קוראים את זה כמו הידרה, מבינים? דקה ומבזבזים, מספיקים. זה נקרא אורך. יש אנשים, אמרו שהצבעיון נקרא רוחב, רוחב הלב, סברה, דימוי מלטה למלטה, מלטה לצבריתות, המשניות, ולא ספרי ואיזה. יש אנשים שמקיעים בעומק בקבלה, יש אנשים יותר פשוטים מאוד, אבל כשאתה רוצה לקרוא את זה, הם מקום אחר בשקט. מילה במילה, קראתי גם כאלה. בתור עץ חיים, גם גן, תגיד, כמו שקורא תפילת דוד. למה? השם זיכה אותם, פתח להם דלת. באה התורה אומרת, אחד שנה, בארון, גם אתה בקיא מאוד, נקרא אורך, תזכור, זה 2.5. עדיין אתה רק בחצי. אתה בסברה, אתה ג'אפ, אתה פונוביץ', אתה ככה, זה בחסברה, אתה... אל תתאר, זה אתה בחצי. אתה לא עושה פיוניות, זה, זה, כל מיני דברים. איפה אתה? אתה בחצי רק. אתמול הזקן, הגיע 12 שנה, היה שבת מדרש. עוד עשה בר מצווה, כזה, כזה קטן. שמע שם דיונים ברמב״ם על קידוש החודש. תראי, כל מיני ספרות ברמב״ם. וראה שהתקשו באיזה קושיה. התקרב אליהם, שמע אותם. וחשבו שיודע משהו. אמר להם, התקירות ככה. תראה, זה תקירות אחת, ייבש אותה. מדובר שם אנשים לשירים. מבינים, אז הזכירה אותו הדור של וילנה. אמר לו, אולי תגיד לנו את השיעור הזה, תסדר לנו, תסכם לנו אותו. כתוב ככה, אני מכיר את זה עכשיו, עמד 6 שעות וסיכם את קידוש החודש, כלום מצאו, זקני אותו הדור, את ידיהם ואת רגליהם ואת המדרש.
וגם כשהוא שואל מי שיענה לו, הם לא יודעים מה להגיד לו. שמו עליו סיים מגיל של עשר. אמרו, זה רק התחתן, נחטוף אותו ירוש ישיבה. כמו לברזה בנאזרס. שמו עליו, אני כל גדול מבין לנו, זה יצא הטוב ביותר שיכול להיות. כשהגיעה החתונה, עבור של הברכות, בא אליו משלחת אנשים, זקנים, אלה שבו כדי שחודש של שמונה שנים. וכל לא רבי, אין הישיבה הזאת. תראו, יש בעוד, זה שם שני חלקים. יש ללמוד תורת השם בעיון, בכתיבות, בענקות, ויש תפילה. הוא אומר, תראו, בווילנה יודעים ללמוד תורה. במזריץ' יודעים להתפלל. עכשיו אני הסתפקתי איפה כדי להיות. בווילנה או במזריץ'? וללמוד שזה מחלה יודע קצת. למה עם תפילה אבל? אני אחלה מגיד ילמד, צריך להתפלל. אנחנו מגיד במזריץ' רק לראות את פעם אחת. כל מה שעשה כל השנים. כלום. כל מי שהיה לו את המגיד בנזר שמתכווץ ירדו מולו והשכינה רובץ על הראשו. זה הגדרה. תבינו רבותיי שקדושת האדם זה המוקד המשכת השכינה, זה הכל. לא צריך הרבה לדבר. קדושת האדם. ולכן זה כאן מקדש. במשכן אין מקדש אותו דבר. תראה בלמין על בית, משכן אין הוא מקדש, איזה משכן. ולכן שבורות. הסיפה גם מבין אמר שלא, הרמז נוסף, לשבור את המידות. יש אנשים שהם טובים מאוד, יש להם פעמים. יש להם תהיה לכאן. אני הכרתי אבות נפלאים. מחונכים, גאונים, וילדים לא איתם. מה הייתה בעיה? הם לא עבדו על מחלת העצבים שלהם. קוראים זה נרבס. עצבנים, משהו, נגיד מזמן, נגיד זמן פילים לידך. אתה רואה איש עצמה, בית יעקב, כמו פתאום שמעת צעקה מהבית, אין שכן שלו אפילו משך חושים לדן יש לך. היא מאוד טובה והיא חונכת. לא הצליחה לפרק את הפצצה של העצבים. כעס. הפצצה אכזרית. אומר רבן יונה, וכל מי שבעבד על מידה זו לעוקרה מן השורש, יהיה בעיניך כשאר החיות הדורסות. תמיד תחשוב שזה טיגריס. אתה לא יודע מה נחת זרוע יכול לעשות לך. כבר תראו מה למדרים כאן, מה הפשט שורה ומה השורה. אולי, חם גדול, היה מיליוני בבל, והרבה פעמים היה בארץ ישראל, אב רבי יוחנן לון. יושב חודשיים מבבל, בחודש לארץ. איפה אתה הולך? את רבי יוחנן. בסיבה תהיה תמיד חכם גדול, תמיד לימו את השני רבנים, מברכים בדרך. את חכם הולך, לא ילחי לי. סוכן, שמשנה. אז נראים אותו, מדברים. איזה זרקו הרבה שני האנשים האלה. היה לו סכין בכיס, שחט אותו. את החרודה שלו. רק הוא רוצה לשאול אם זה טוב, אם זה תחלת. הוא שואל את העולם. טוב, טוב, עשיתי. מה טוב, איך יצא השם? אמר לו, תאמין לי. פרענו בית השחיטה. תעשה לו את הקנה הרשת שיצא
כל שניים. היה תמות השמה בשבות הדרך. כל הדרך אולי היה הדרך שלו. רבה היה בא לקבל טיפול מרגיל. אולי חס ושלום שאמרתי לו, אז נכנסתי לא עובר עבירה. אמר לו, טוב שאמרת לו ככה, אם אתה אומר לו ככה, וכולי וכולי. היה, איך אומרים לשנה הולה, פרשיות מחוברות. אבל רבי יוחנן נכנס לתדהמה. תגיד לי איך זה יכול להיות, הוא שואל אותו. הרי כתוב, ונתן אדוני לך שם, בבבל, ברגז, בחיון עיניים, ודאבונה, פה בארץ הקרה לך. הוא לא חודר לה, אותו רגע, עוד לעלום את הירדן, אני מתחיל קצת. רבי יוחנן קלט שבארץ לא יכול להיות שהם נותרות. חבל שזה ככה. יש אנשים עצבנים. זה גורם נזק וכבייה בנפש הילדים בצורה חד משמעית, כמעט נגד. חייבים את זה, את המטרד הזה, לסלק מהבית. וזה מה שמוסיף הגר על אבא שלו בבילה. אתה רוצה תורה? תחפש את המידות הלא טובות ותטפל בהן יסודי יסודי. זה כל איש, כל איש על כולם. תשמע, יש אנשים סבלנים בזה, יכולים לטפל באלף דברים היום. איפה הבעיה שלהם? הבעיה שלהם זה הגאווה. אני אסור לדברים, אלף דברים. אבל הם לא יצליחו לגשת לשבר את הגאווה עד רסק. אין נחת לשאלה מעשית. זה נקרא תואבת השם. ואם הייתה טיפת ענבה, זה נקרא ולענבים יתנה. אומר הגר"א, אם אתה לא מצליח לשבור את המידה הזאת לפני לימוד תורה, אתה לא תזדהה עם הקדוש ברוך הוא אחר כך. הוא לא רוצה לקחת לך את זה מהר. תראה, שני אנשים הקריבו קורבן, קין והבל. קין מראשון, הוא היה מה שנקרא היוצא של הרעיון, זכות יוצרים. הבל הביא גם, למד הביא. השם קיבל את של הבל, של קין, אשר עזר הקדוש שלנו. שניהם אחים, שניהם בסדר. אומר עזר באלישנה, הבל הביא במיחות הרוח, התקבל. קין הביא בגסות הרוח, לא התקבל. שניהם מביאים, שניהם שמחים, שניהם רק יש כסות רוח. ולכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? תעלה שמתחכם. ארון, כולם עשו ארון, כולם. אין דבר כזה. כל יהודי שייך לתורה. בין איש, בין אישה, בין ילד, בין זקן, בריא, לא בריא חיילה. כולם צריכים ללמוד תורה. השנייה של הישיבה שלנו. שלמדנו, מצא לי זכר, אמר שלו. קראו אותו רבי חיים פרלדר, יהודי עם שיחו המעלה. היה גם משקיע שפור מביש, כפר. אני זוכר אותו גם בצל, מה היה עושה, מה היה פה, מה היה פה. לא היה כמו ב-50 שנים האחרונות בשגיעה. הוא הדיר את כל ספרי הרמח"ל, עשה בו עבודת נמלים. בטח הרמח"ל רוקד עם הכול בשמיים. מה שהוא עשה, לא חשוב. הוא לא עליכם בגיל 75 בנשירים, קיבל חולי לא טוב. משהו בלוע, משהו לא פרטוי. ונאלצו לעשות טיפולים קשים יותר, כדי להציל חייו. בגלל אהבת התלמידה החכמים אליו, הם כל יום מגיעים לבית, לפחות 2,000 אנשים. רק לראות שנייה תפנה, לקרוך. יום במים שלוש, רגע, רגע, רגע. בשירית כוחתם, אספת כוח, הכתב. כתב, כותב לכם בסימן שאלה, והכי עולה את המצב שלו,
הוא היה במצב. אז אמר, אולי ברוך הזכה ירחם עליו, בזמן שאני אשאר לו שעוד כמה דו משולה לאמן, שיפסיקו לבקר אותו. תנה את זה בדלת, מי עוזב? אף אחד לא בקר. למד עד הנשימה האחרונה. תבין, ביקור ביקור, אבל צדיקים אמיתיים לא מסכימים שתגזורם את הזמן רגע. כמה זמן התבזז לאנשים ביום? שעות רבות. סתם סרק. וניצול הזמן צריך להיות ניצול זמן מטרה. אחי נדגיש, וציפית אותו זהב טהור מבית טובה. אם אתה בחרת בדרך של תורה תזכור, קודם כל תהיה טוב מבית, תהיה מושלם פה. זוג החליט להיות בית של תורה, גם האיש גם האישה, שלא יהיה כפים קצת זימן ולכלוכים. הכל צריך להיות טהור של התורה, קודם כל מבית, אחר כך מבחוץ. ההופעה החיצונית היא חשובה, אבל בשלב יותר מוכן. קודם כל בתוך הבית, והחשיבות היא, כמו שאני מדגיש, הניקיון הפנימי, וציפית אותו איזה זהב טהור. הטהור זה השם אוהב. קח הלוויים וקידשת אותם, לכו תעשה להם לטהרם. הזה עליהם נחקת, שימו לב, הלוי נקרא טהור. השם בחר, כי בו בחר השם להיות עולם סמולה, לעמוד ולשרת לפני השם. למה דווקא שבת לוי? שבת לוי הטהור. הטהרה שלו הייתה עולמית. טהרה ענקית. מה זה טהרה? מעולם לא ביטל תורה שבת לוי. ירד עם אבא שלו למצרים יד ביד. אומר שם רש"י, למה קרא לו לוי? כשנולד, כשנולד ראובן, נתן לו שם. כשמעון נתן לו שם, יהודה, כל נתן שם. ולוי, השם כבר ביקש, תתנו לי אני לתת את השם שלו. כתוב, ויקרא שמו לוי. תראו מה רש"י מפרש לנו. יש לנו מזל של רש"י. גאון עולם וכזה מקטין עצמו ליהוד. אומר, בא מלאך גבריאל, שימו לב לתיאור. תגיד, הגיע לבית יולדות שם, איפה שהיה את חרן, את המשך לצדק. ועולה שם לחדר שנייה, איפה גברת לאה? אמרו, מה נולד משעה כתובה? הוא לא בין, לפי הסימן הכחול. אז לא היו בודקים הרבה את השמירה. מה אני צריך אותו? חמש דקות אני מחזיר אותו. מי אתה אדוני? אני קוראים לך רק גבריאל. תחזיר אותו, נכון? כן, מי אתה חוזר? איפה אתם יודעים? הוא נראה שהלך לשמיים. אלה טיסה שנייה מעל קופת חולים, ספות סמים כמו שאתם. שם אותו בידו של הקב"ה. איזה תיאור. נתן לו, הוא חיבב אותו כמו שמחבק אחד הילד, אמר לו, כמו תמיד זה לא שם, ויקרא שמו לוי, אומר שמי קרא לו, השם יתברך. וליווהו בכ"ד מתנות גאולה. כל מהרגע של הלידה, כבר נתן לו את השם שלו, הקדוש ברוך הוא. התואר הזה נשאר בו בצורה בלתי רגילה. הגיעו למצרים, פיתויים מכל הכיוונים, השם לכם עמו ישראל, פיתויים שמציר אותם לפיתיונות שהם בחוץ. מצרים הייתה ההנהגה של הפיתויים, השם לכם, זימה. אומר לכם, בקדוש מבריאת העולם, לא הייתה זימה כמו מצרים. אי אפשר שלא בלי קשר. רק שבט לוי קלט מה מדובר, בגלל השם שהוא נושא עליו, תפס פינה מגושן, אמרנו לו זה פה. רק עומדים כל אחד.
היה שירות בפרום, אבל תגיד, מה היה קבוצת שלום? אלה נקראים תורתו ורותו. אלה רוצים הקלמות. אבל מה זה? אמרו כאן, מי לא מגיע את הקדיים עובדים? וככה יפיע עליהם. אם תפיע עליהם, כל המדינה תקרא אותך, כמו שעכשיו קורה אצלה, הרון חייב. כל מיני דברים על תקנתו. תבין, איך המהפכה לא כדאי לך, צדיקים. בסדר. אפילו אתה רואה, הבין את החשיבות של תורת אומנותו, לא כל פעם. דיונים מחדש. תבין. חוקמי יהודי, שנים נלחמו עליו. שנים. הרבי גם עזר על החוקמים. אמר להם הרבי, תאמינו לי, אפילו החיות הרעות של מצרים הכירו את מי יהודי. איך ידעו? המצרים לא צריך לבקד עבור. כי הרי היה דורף אותם. מה עשו? לא מזה יהודי עובר עם ג'רביה. מה עשו? אתה יכול לשים אותי בתוך ה... אני כתב את זה, אתה יכול לשים אותי? ולמה? תשמע, הוא שמע את העין על יד הזה, שמתיק לי את זה שם, תלכו. הוא לא זכו פה שתכנס, פתאום הרי עובר. כאלה זכן, אבל זה יהודי. אבל לא היה ברגליים. אני יהודי מה ברגליים. הוא אומר, הוצאה לי, אני לא לא משמע שאני, כשתתפי רק כבירור. אני יש לי פה שימה של קליינטים, לא אחד מראה. אני יכול לזכרת הרוחי, כי הוא תחמק מני כל השבוע. מחר אם אני מוקד ערוב. זה צריך יהודי או גוי? הוא אומר, זה גוי. מי יהודי? ידוע אחיות הרוב. אני יודע עכשיו שלא, החוק הזה לא יצאו עליו אז בשנם, פשוט השירים. אני אסתי סבל אחר כך. שכבר מרן אמר איזה מילה על חוק מי יהודי, הייתי את הגיורים שלו וזה, פתאום זה, זה ככה, וכל אחד לא בזה. יש דברים שעשור לו יותר. אבל מי שראה את החוק הזה, מה אומר לי כל פעם, כמה יעלו נשים מרוסיה וזה וזה. אמר להם, עוד יעלו פה מיליון גויים, ככה אמר להם. אז בשנת 70, סב שין למד, אני זוכר, היה אומר, יבוא זמן שהמדינה תקלוט לפחות מיליון גויים. ואם לא תעשו את החוק הזה עכשיו, תפקו בכלל לדורות. ככה זה, צריך תמיד לשמוע לצדיקים. לא שמרו, הנה, אמר, אם תחזירו שעה לאחד מארץ ישראל, תחזירו את הכל, ובסוף את מה שתבנו בידיכם, תשמרו בידיכם. כל זה יתקיים. שבו את ימין בידיהם, את ראש כתיב בידיהם, ברוך השם יבנו גם ירושלים. רק שפטה מיה בינתיים, זה יום סוג של שבירה. מלחמה קרה. מי שלא שמע לצדיקים, במו העיניו רואה את החורבן. מה לעשות? כשצדיק אומר דבר, הוא רואה מההתחלה עד סוף הדורות מנגלגל. את הרוסים שעלו על ידי רק משעדו בכלל. לפני שהפך שירח את הגנה. כלומר, זה יהיה ניסיון קשה לעם ישראל. אדם אחת את הבן שלא יודע מי זה ואת מי לא גאה. עכשיו הוא משיח קצה. הבנים שחגויים, אני לא יכול לגרור אותם. תוציא אותם מארץ. זה בנים וזה, והם כמדו בית יעקב. איפה שענו, זה מחוץ לארץ. יש שם בירדות, שחתם שם. כל אחד יחזור למקום שלו. כתוב שהשם מנהל את הארץ, למה מנהל את הארץ? כי יהיו הרבה אנשים שהולכים לו. אז יבוא אדם, גידל ארבעה ילדים, חמישה ילדים, שמונה ילדים, והשם ישלח אותם. הוא ברות עם מכם את המורדים הפושעים. זה החשיבות של קדושת האדם. מגיע הזיווג של אדם, כמה צריך להתפעל להשם, שיהיה מיוחס. שמי זה אבותיו? מי זה אמותיו? מי זה סבותיו? שאתה לא מכניס לבית שלך דברים מסוכנים. שבשעה שהקדוש ברוך הוא בא לנגוד ישראל, אינו מאשר שכינתו, אלא רק על המשפחות המיוחסות של ישראל. להיות לך לאלוהים ולזרעך אחריך.
חשוב הדבר. אכן בארון היו טבעות, עם אותו נקרא בדי הארון, בדי הארון, למה עשה אותם השם? לכאורה כתוב, לעשה את הארון. אז יש שאלה, כתוב שם בגמרא סוף הדף למדיהם, שהארון היה נושא את נוסף, אלה שמיעים את הארון, פתאום באוויר, כובע, אלפית, מה זה, מה קורה, הכל בסדר? הוא אומר, לא, זה בסדר, פשוט הארון עכשיו צריך להמריא משהו, מה עם בטיחות, הכל, זה בלעת, מה, מה יקבל, איך ירימו אותו? היה שם בלחות הברית, כל לוח שוקלת 40 סעה, 40 סעה 700 קילו, השני לוחות זה טון 400, גם שירי לוחות יש שם, עוד טון 400. אז לך כבר ברוך השם שני טון 800, אחר כך היה צבא שקל מעל טון, עם הזר והציבור, כבר יש לך זה כמעט 5 טון. אלה שירים אנשים, 5 טון. לא היו כלום, כל דמיון. הארון נושא את נושא. זה כמו אחד, יש לך מקולת, ויש לו איזה דובניק חבל הזמן, נגיד שנתיים שלוש, לא נותן מוחלה אחת. אז אם השבת לא יכול להכין, אם בבית אפשר לצחקים, רק לעמוד. תעשה אותו וקח אותו למקולת איתך, תעסיק אותו עם איזה קניות. תעזור לי, תעיר לי את הצעת, תעזור לי. הוא מסכים, תעמי, תעיר את זה, עושים לך, מה שאני עם כל הפנים של האדום, הוא עזור, מה הוא עשה? תודה, נגע בסד. אז הוא בא למסתר, אני ואבא, ירמנו את כל הפניות, אתה יודע מה פחול עליהם, זה במבה בקושי, אבל בכל זאת. בא הפסוק הזה, לאמץ לנו מוסר, איזה מוסר מוקר. אבל מי זה בדי הארון? בדי זה העשירים. העשירים, השם אתה להם אפשרות, להחזיק תורה. אז צד אחד זה כזה טוב, אבל יצרה יש לו עבודה, שעות נוספות. אני אתן לו לעשות מצוות, עכשיו שעשה מצווה, אני אכניס לו גאווה קצת שמיים, אני ראיתי פה בסביבה, חס ושלום. אף ישיבה לא מתקיימת. הכל בדיוק, אני ככה, יש לי כבישה, אני יש לי טלטלטלטל, אני יש לי ככה, יש לי... אין בעיה. בגלל שאני בעולם, אז אני יכול להחזיק אנשים. בסדר. אומר לו, כמה שברוך הוא זה טוב שאתה רוצה לך. אבל אם תחשוב שחס וחלילה, בלעדיך תורה תיפול, אני מאוד חושב לדבר לך. תיפול בלפניה. רמז לעשירים. ברגע שמפסיקים לתמוך, תקף מהר שם שבעה מודיעים על כבשה בפורסאי, על מהפכה של 4%, 6%, ואז הכל מתחיל ללכת תמיה. מי מעזיק את העשירים? התורה. שלא תחשוב הפוך חלילה, זה בו. הרבה עשירים אינם כבר עשירים, אתה רואה מה? כיוון שהם הרגישו שמעזיקים תורה. אסור להרגיש כך. אסור לך להרגיש את האלי של כסף. כל אלי ההון האלה הם זמניים. היו חברות בנייה בארץ שבנו בשנה 1,000 דירות. הם לא פה. היו חברות תעופה ענקיות. בשנות ה-60, צידה בלבי, לא היום שהתחריתה בכל כדור הארץ. חברות תעופה ענקית ביותר בעולם. אז אולי אל הארץ, אולי בת שלה. כלום נשאר זכר מהחברה הזאת. מי לא ישמע את החברה הזאת? כלבים, מי לא שמע על דירות כלבים? כל אחד שמע. לא נשאר. כל דבר שיש בו תמיכה בתורה, יחזיק העולם בעת. נפסקת תמיכה בתורה, אין מה שיחזיק את העושך הזה. אין סיבה כאילו. לכן באה התורה אמרה, ותבעות הארון יעבדים, ויסורו ממנו. אם יסור, תהיה בעיה. העשיר הזה מסכן יתרסק. למה? לא הרחם הקדוש, שהשם רצה לזכות העשירים, שלא יתביישו. שלא יתנו מהמדרגה שלהם. שאלה דרגה. מה עשה? חיבר אותם לבני תורה.
אלה השכונותיהן, זה כבר, למה זה דומה ללחמה? איך בא לזה לתפוס בשני? אתה רוצה ללחמה, אז הוא יתפס, אתה לא יכול להוציא אותו עכשיו, אתה תפוס טוב בה. אז ככה זה. עכשיו, השיר מה מבין בלחמה הזאת? שהוא עכשיו בזכותו, עומד העולם, בזכותו. גם המשיח, בזכותו. נביא. אם צדיק יגיד לעשיר, תהיה עשיר ויעשיר. אם יגיד משהו אחר, מותר לנו בדיוק. אם זה יקרה אותו יום עוד שבוע, זה לא חשוב. הוא יצא מילה. אין אצל קודש הבריחו התחייבות לאף אחד. כשנותן לך עושר, זה רק למבחן. העשירות היא מבחן קשה ואכזרי. רובם מוצאים אפס בטעם הזה. זה לקהילות שלנו בחוץ לארץ, מה קרה להם? העשירים, גם הולך לירושלים של הבת שלו לפני שנה בדיוק. קפה, טבעת, חוזר מלרוסים, עובד עולם, קצת שלג, קצת זה, תא, נופל הליקופטר, הוא אישה, הבן והקלה. שיר אחרון, אבל ראית. מסיבה אחת, מספיק פעם אחת לעוג לזה תנת חכם, לא, שם הקדוש ברוך הוא מחפש את היהוד הנכון, סורג אותו למטה. תביא את הנשר, מטוס פרטי, דרך כוכבים סמכיניך, משם הוא מתחיל במשך. אתה רוצה להמשיך את העושר? על הכיפה. תראה לי עניין שאתה קשור איתה. אין לי שום בעיה לעזור לך, כי העושר של השם, בלי הכסף, בלי הזהב, לא משם. מה השם, מה לצום לו, תבל ויושב. זה הפסוק. בתדעות אהרון יהיו עבדים. תגיד לעשירים להתחבר כל הזמן לתורה. ולאסור ממנו. כתב הרמב״ם והמסיר בידי אהרון לוקד מן התורה. מרקים אותו. הימן את אהרון, הוא מסתר במקדש באיזה מקום. היום הארון זה התורה. כל בן תורה אמיתי זה כמו ארון, ארון בית. אתה לא יכול לעזור לו, לא קרה שום דבר. אתה לא נתבע על זה בשמיים. אבל לפחות תחבר דבר עליו בכבוד. תתייחס אליו כמו לשכינה. ומתחכם, אם הוא אמיתי, לכבד אותו עד הסוף. במילים נכונות, ראיתי כל אלה שפערו כמחם לחכמים, מסכנים לו, לפני כמה זמן, אישה, בא למרן. תראו, סוג פגיעה בתלמיד חכם, אבל גם במחירים שלהם. השם יעזור, שאת אחד יקשה בזה. היא העיתונאית, האישה הזאת. היא שמעה שמרה, לדעת לא בעגונות, על בעגונות של צהל, מרה נתיר אותה, כל מיני מלחמות לא עליכם. מרה פה נצחוק על הרב הזה קצת. הביא אותה פעלה, עד לשמה. עד הקבלן, וכשהיכנס לשם עגונה, שם עגונה מיד עשו לרצינות. מרן קיבל אותו כמה דקות. סיפר לי סיפור שמעלה כבר כמה שנים נהדר, אז שם נתן איזה יותר, גם מקליטה, גם מצלמת, שלא כאן בבטן איזה מצלמה. ומרן שומע את כל הצדים, אומר, זה נראה מסובך מדי, ככה אמר לה. סיפור די מסובך. הולך לסוכר, הגעתי משבוע.
עכשיו תהיו פה, אתם נשארו עם כתב. איזה שנאה, צריך לעבוד עליו, אני שאלו, אז נעשה לו כתב הכתובה. עשו באוטו. מי ירושלים מתל אביב, עשו עקיפה, נהרג בעלה במקום. עכשיו היא לא עגונה, עכשיו היא אלמנה, יותר בטוחה. רבע שעה אחרי יציאה מהבית שלנו לא צריך הרבה אתה רוצה לפגוע בחכם? אין בעיה הרבה טילים בדרך פעם קוראים לזה עקיפה פעם קוראים לזה תום לב אין בעיה אני הכרתי את תלמיד חכם באמת, אבל פגע במרן מה זה מילה לא במקום לא בקורא אני ראה אחריו אמר שם המסכן על הכיסא שלו כבן רע מוחי כדעת כל השעס בליין פוסק אבל הוא לא יכול לעשות לו פונק צריכים לעזור בנך תפילין, צריכים לעזור לו וכעתי רב עיר גדול רב שעיר גדולה בן 58-60 קצת, התבטל על העניין רבותיי, חיים ספורים כמרכבים בטן עזים התגלה גרוע ביותר ביקש את הקדח בטרפת כי שם עורכים טובים ושם זה שם הוא יפטר בידי הגויים זכה לקבל בארץ, בעיר, כהונתו. לא יראה לך קל בעיניך לבזות את ארון התורה. אותך להגיד מה שאתה רוצה, רק תדע שיש תשלום. אחד המעלה של הסופר, שהכל מוצר, כתוב כמה זה עולה. אתה יודע מה אתה שם בעגלה לפי הכיס זה הכל יש מחירים לכל תרוץ לא אומר בגמרא ברכות יוטט שני צרובה מרבנן דקות של ברכו תלה בעיקרי שונה הוא התלמיד חכם מכל האוכלוסייה מסיבה אחת הוא לא צריך שום הגנה דקות של בריח הוא תלה בעיקרי יש מי שידרוש את התביעה שלו מחלום הוא יתערב בכלום ולכן התורה העריכה בארון מה אתה שמה לארון? את הקרובים זה הקרובים זה ילדים אתה רוצה ילדים טובים, תשים אותם קרוב לארון התורה, מעל הארון. והיו הקרובים פורסי כנפיים מלמעלה, שוחחים בתם והם מופיעים משלהם. מן הקרוב זה מלאך, כתוב אצל חזקאל, בפני הקרוב, פני הקרוב אל הימין. מצד שני כתוב ברש"י, קרוב זה התינוקות. אומר הכלי יקר זה לא סתירה. ללמדך. שקרוב זה מלאך, פרדין זה מלאך. למה? אם אתה רואה רב דומה למלאך השם צבאות, שים תרדים בסביבה. אבל אם הרב הזה רב חובד, יש מגילה תוספות. עכשיו כתוב, חלקו לבותינו מה הסדר של הפסרות התשובה שמפסילים יש שבע הפסרות של חמתה שחושה של פורה עמודה שם תיובתה ככה הוא בגיונים רבנו אתה אומר לעשות ככה אמר תשח כן
נחנוע הרק שדש. זה הסיבור שהציב, מה זה, מה אמר הרבן איתן? בהתחלה מפתירים דשח, מה זה דשח? דברי אליהו, אחר כך שימו דבר השם, אחר כך חזון ישעיהו בן אמוץ. זהו, עברו לכם טובים. מה בא אחרי? שבע דנחמת. נוע הרק שדש, לא רק שוטים, מי שיחה רק זה. אולי בסגרת שאתם משימה רק בהפטרה? אז הוא אומר, מה זה נוע הרק? נוע, נחמו, נחמו. אחר כך. אותו ברציון עזב אני השם. אחר כך אני אספר על רוחמה. אחר כך הרק, אנוכי אנוכי מהמכם. אחר כך אני עקר לידה. אחר כך מי הולכי עורך. אחר כך שדש. סוס עציץ בשם. אחר כך, תראו שמתמצאו. כך שובה יציאה שלנו ככה. כך גרס הלילה. בא חכם אחד בזמנו, לא כל כך היה ישר, לא יודע מה קרה. והיה חלק על אדונותם. הם בבית האנשים. בוא תוספות, לא ככה. בהלכה כרבנותם. והוא בסוד ישרי נחתם. ולא כרב החובל, היה יושב ובלבל. ככה נשאר מה שאני זוכר בתוספות בערך. לפעמים אתה עולה רב, הוא מתברר שיש לו בית אינטרנט, הוא גולש בשעות הערב, אני לא טוב, דברים קשים מאוד. לא פשוט. אני ממש שיש, אני לא יכול לדבר דברים, צריך למנוע, אתה רוצה לדבר, לפעמים, הצורה על פני המלמד שלא מייצגים. רואים שהם עושים מערה, כל חושך. הוא צודק, המאוחר, יש את הצדק אל הדבר, וכמה ילד עומד מחמור. לכן באה התורה והדגישה שהקרובים יהיו על הארון, ולקרובים שני פירושים, או מלאך או תינוק, ושניהם אמת. שהתינוק שלך ייבד אצל המלאך. אם רבך דומה למלאך השם צבאות, תלמד מפיו. רק תקדילה מצוין, חס ושלום לא דומה, תעזוב אותו, הוא יחבל בך. אז חזקים חמורים, תגידו תופעות זוהר אחר, כל מיני רגיעות בפנים. כשהרב הוא לא אמיתי, הוא כבר עשו מעשה סדום כלאחר יד. ואתה לא להדגיש, זה טוב ללמוד, השם אצלנו, זה הכל. הלוחות הברית הם מונחים בתוך הארון. והייתה להם השפעה על כל כדור הארץ, אבל דרך הקרובים. כלומר, מה מעמיד העולם? הבל פיהם של תינוקות של בית הבן. נתן לך שם ילדים, מה זה תשמח? בלי גבול, אבל תזכור מקומם בתלמודך. אמור להוציא את זה, אמור להכניס את זה, תעשה מה שיגידו לך. יש אנשים שמשאירו טייסים, כל מהם עוברים מסכימים. את הגיהנם שצריך לעבוד 100 שנה, אבל כל כשהם בקורסים האלה. צניחות, סכנת חיים. רק שאלו פה את הלפיים, אחר כך יהיה כדי להעביר, לא מסתובב, גם יש לו שטייס, מה שטייס? ונותחים על הרבה דברים, ש... מה כבר מבקשים בתלמודית? רק כמה בקשות. שאישתי יותר צנועה, ואז תראה לי פשוטה, כשהיה דבר מתאימות תורה, לא מתאים סופים. מדברים אותו על צניעות בבית, הוא מוצא שם חופשי, אבל זה קשה לו, מסכן, אז... כשהיה בית דוד חכם קצת, שומר תפילות, שבת, קשור לשעות תורה, שהילד עושה סתירה בדברים. יש פעם שהילד יוצא אילו בתאימות תורה, מותק של צדיק, קולט כל דבר, גאון, ממש גאון קטן.
חוץ מאשר הגובה נמוך, הכל יש בו טוב. יודע להביא זקים משמעים. אתה היום בזמן חבר כנסת של כמה מפלגות. יודע. בא לבית, מוצא את אביב ככה, סרוע ככה, כמו איזה כוסס. בשבת, כיפור שם. זה צור סתירה באמונה מזכן. למנוע את המשבר הזה מהבנים, מבקשים שעורים ולמה נדעת לו. ברגע שהורים משתפים פעולה מלאה עם תלמוד תורה, עם בית ספר, עם משפחה. הבעיה מתחילה כשחס וחלילה ההורים הם רועצים לבניהם, רועץ. כל השאר זה מקבל איזה פליק, באים, כל החוק, את כל הזה. מי שמפסיד זה, בסוף הם יוצאים לכם לתורה, אני אצטרך אותו בחוץ. ואז תראו אותי לחכה לעצמם כל מיני דברים, עד שכבר ההורים יחכו לרגעים הנפלאים שהיה פעם בעבר לכם לתורה. לא כל ההורי יודע את המתנה שיש לו בהם, לכן מתייחס, לכן מתייחסים. לכן באה התורה מזהירה, אחרי שתראה את הארון, תעשה כפורת, כל יצוק. תדבר על מידת האמת, תדבר בבית רק אמת, כדי שהבנים שלך כמו הכפורת. מעליהם תשים את הקרובים את הילדים. מעליהם הערה של הדיבור. ודיברת חשב בן הקרוב. אומר אבינו בחיי, ועכשיו בזמן הזה, שאיננו קרובים, התפילין שמניחים בבוקר זה הקרובים. ואז הדיבור של השם יוצא בין תפילין לשלוש תפילין שלה. לכן אסור לדבר שום דיבור ביניהם, תסע בין תפילה לתפילה על רב ידו. כלומר, קדושת הבנים זה כמו קדושת התפילין. מספרים שפעם אחת, הרבי לוי ברדיצ'ו, רבי לוי יצחק היה איש קדוש, היה תמיד אוהב ללמד זכות. אז פעם אחת, נפל מישהו התפילין. אני פשוט, תסכן על הסקית של התפילין, לא מהשולחן, אז מי נרץ את עצמם? שקוטם, ואני חסן שלו, כי סוציא זה מובלים, שם קופה, כולם מובלים. ממש לא קרה, אמר נפלי התפילין, מה קרה להם? כלום, אבל הם לא נעים, תפילין, פתושות, נפלו לי סתם, אם זה חצום, לא חצום. אחרי דקה, כשתובב, הרמב"די שוב, אשר בה, תשמע אותי שנייה, שים שנייה. אנחנו, התפילין שלך, נכון? כתוב, מיניים תשומי התפילין, שם כתוב, יש מה השם בבינו, דבר זה. תראה, זה מסכן, אנחנו לא עצים יותר בקרה לו. יש שם להצילים אותם, שם פידיון, אני רוצה לעצור. כמה פעם נופלים, תראים אותנו פה. איך אמרים? זה נפל ביצר הרע, זה נפל באיזה אישה, זה נפל באיזה כסף, זה נפל באיזה שכן רע. מה עושה כשתפילים מפלות? קודם כל רצים אליהם אותם שמה ושמחה, את מצדקה, את ביליון, כמה השם שמח מהאמרה הזאת. עד עכשיו הוא חזוק מהאק מהדבר הזה. אז מה יש אנשים שלא יכולים למד זכות? מה אפשר לעשות? לא יכולים. אין להם זה בלקסיקו, אין להם זה בתאים, אין להם במוח את זה. כל מי שעשה טעות, הוא יחבר טעות לו על זה מהדברים, יעשה כל מיני איקסים, כל מיני זה, זה, זה. בואו. ולכן אשרי האדם שלמד את הכלי הקר הזה, איך מתייחסים לתורה. אחר כך מגיע הנושא של השולחן. שולחן זה מדבר הקדושה. הוא ידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. מה זה שולחן לפני השם? ובשולחן צריך להיות דומה לשולחן של השם. לדבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. המתי מורכו? אמר רוחבו. אמר וחצי, זאת אומרת, שימו לב, שני חלקים שלמים, האורך שלם, הרוחב שלם. מה הבעיה? תרבו. לא תביא לי נוסע. והרב, יש לו פרנסה, אנשים שאורך טווח, יש לו כמה עסקים.
קצת בנייה, או קצת בהוראה, או קצת בהנדסה, או קצת... בעברית מסתכל מצוין. פייסר אומר לו, למה אתה לא עושה משהו בחו"ל, משהו פה, משהו שם? שגע אותו קצת. ואז האדם הזה מתחיל להתפרס. זמן נגזל. תפילה זה לא תפילה, שבת זה לא שבת. אומר לו, הקדוש ברוך הוא גם התפרסת לאורך בסוף. מה שיש לך זה השני. מספיק עבודה, קטנה מספיקה. יש אנשים, ארוך, אתם יודעים על הדבר הזה. יש להם רק עסק אחד. החבלים הייתי בכלל יותר, אתם זה יותר ככה, טעות. מה שיש לך זה שלם, ברוך השם. כל זמן שאתה לא חותך מה יד שלך ואוכל, מצבך טוב. תסתכל במועט, לא נורא. אם כל יום יש לך דירות חברים, ואני אומר לך בבית, שווה הכל. לשחר ילך, חוסר את חודר כל שעה ראשי. חודר בסוכות, חודר בפסח. שישה חודשים יש להם אל המור, נחלים בסנים. וכזה הנערה הוא אל המלך. אחרי המשפחה, לא, חינוך, לא. בית כזה, יום אחד יקרוס. כמה שחטים הכרתי, אני שחטים באורוגוואי, בארגנטינה, במקסיקו. הולכים שלושה וחודשים מהבית. באים, עושים את האישה, נסועה מישהו אחר איתו. שואל אותו מי אתה, אבל אני פה בעל הבעיה. אתה צריך לומר משהו. לא כל אישה, מוח שלה כזה בשיר. גמרא אומרת, קרו, כן? תשעה קווים אפילו. קר לך מסיבה. קצת פרנסה, הקשתי בבית. דברים שהשתיקה יפה להם. ילדים גדלים, הבנות גדלות, לא קוראים, יש לה זרוע טובה. כשילדים שנלכה לעשות להם משהו, אנחנו מתייחסים אליה. תקל מחר. אבא בבית, כולם זהו, מתעריך חוץ מאחד. עצבני קצת, כולם נזרים. באה התורה מסגירה, שולחן זה פרנסה, מה שיש לך זה שלם. אל תגיד אני אעשה זה, זה לא כדאי לך. בוא נגיד תאשר, אז גדלת בכסף, ירדת בילדים. לכן שנינו משלמים. כל פרנסה שתהיה גם קטנה, אם תהיה בברכה של בורא עולם, אתה תהיה מצוין. הבעיה זה בגובה. פתאום השם מתחיל להעשיר מישהו. האמת זה קצת זה, פתאום עשה את העסקים, מצוין, פה, שם, שם, שם. אני חובק עולם. בוא תיזהר. תשאול בגובה, למה אם תעלה גבוה, אתה יכול בחילה. מהר תיקח את הפרנסה ותחלק את השאר. אם לא תחלק את השאר, אתה פשוט תקבע לבבך ויקרה כמו קורח. מראש יתרשר, זנח החוכמה שלו והפוך אותה למלחמה עם משה. כמו שקרה לו עמי לבד, זנח החוכמתו, היה כתוב בגמרא שכדורש 150 פירושים לספר ויקרא. ספר ויקרא, מי שכזה יודע, הוא קשה. טהרות, קורבנות, נידה, זבה, יולדת, מצורע, כל הסוגיות הקשות. הכל שם בגבי ויקרא. ספר מאוד קשה. אז גם הפשט של רש"י קשה. אז לדרוש 150 פירושים על ויקרא, זה צריך להיות עילוי מאברהם אבינו במעלה. ירובעם היה ככה. כל חכמי ישראל בערך, כמו עשר הצדיק, התעשר מאוד, אישרו אותו אנשים, תמכו בו. הפתק קטן השם הוא ברך, על שלמה המלך, על כולם. זה אחי השילוני הרבו. התגלגל אחר כך גלגול בתוך רשב"י. ורשב"י עבר 13 שנה ייסורים במערה, רק בשביל לתקן את הגלגול הזה שעזר לרומם. זה הכי
יש שני קדוש עליון, אבל דיברתי על זה סדר דורות. רש"י והדורות, היה את אמרם, את משה, את לוי, את יהושע בן נון, את אלעזר, את פנחס, והיה דיין בבית דינו של דוד המלך. ונפטר אחרי שלמה המלך, שתבין חיים מעל 500 שנה. ואחר כך רבו של בעל שם תחיות מיוחד מהשמיים, מתפקדלת, התפקדלת נהיה רבו של בעל שם טוב. מסר את כל הספר תורה, שתרזית דרך. והיה צריך להתייסר במערה שעושה שנה בשביל הדבר הזה. אתה רואה? זה הגאווה. תתרחק בזה. יש לך עושר, תקזור אותו. תקח את המסע, תקח לך את המסע, עכשיו תחלק. תחלק. אל תשתמש בשום דבר להנאה. אומר הרשך הקדוש, בשעת פטירת האדם לעולמו, שואלים אותו, האם נשארת עליך כסף? אומר כן. אם הוא זיכר אותו, תחיל להגיד לו בן כזה ככה, פה ככה, שם ככה. אומרים לו, יש פה איזה קרוון, כתוע זה המתנה, שם שם. כמה אני שם שם? רק כמה שנים. ברגע שגמר גוש על החרום שחשפת, תכנס בחדר גן עדן. לא מכניסו שום אדם שישאיר עליו כסף. אתה בא תערום לעולם הזה, תחזור ערום. ערום יצאת עם בית עינימי, ערום משהו שם. לא משאירים כלום. מה הוא כבר? היה בעל צדקות. כל החיים היו מעסקים. בשנה שצריך להיפטר, יש קצת רגשות. צדיקים יש לנו רוח הקודש. קרא לי אשתו. משאיר אותה על ידו. אמר לה, הגיעה שעת האמת. לא יודע אם ייקח יום או יומיים שלוש. תפקיד שלך 40 שנה היית נשואה. כל צדקה שנתן, היא רשמה. תמיד תמך בארץ. הוא דייק פה דייק. מיליונים. היו אוכלים קצת, תהם ושמן, זהו, טומטוס. כלום, הכל חלקי. חשי גם את הסיכום, אז זה, תזכור. אמר לה, הולכים רחיקה, הדרך להגיע לבעוד רחוקה. וזוודים, חילה. אז הם אוכלים קצת, קל, קל. אמר לה, נתנו מעט מאוד. כדי לדבר עם השם צריך עוד. תבדקי כמה נשאר. אמר לו 8,000 דינרי זהב. זכור. אפשר עם כל העירייה של השם זכור. לקח את הגזר ואומר, תחלקי את זה עכשיו. הכל מסתכל. תן איזה שימה, תעצם את העיניים. אמר, עכשיו הוא יכול לפגוש את הקשר. אומר, האב שך למדנו מכאן, אל תבט אחריך. מי זה אחריך? את הילדים. מה נשאיר? אל תבט אחריך. ההרה, תרפוס להר, כן, תסתפטט עבור העיר. הנכסים שאספת, הם לא חייבים רץ. צדיקים, מתפרנסים לאותו. דבר יום יום. וזה השולחן. הגובה מסוכן, תשבור אותו. אחר מיליארד מזבח. יש שני מזבח, אבל. מזבח העולה שהיה בחצר. מזבח הזהב. מה ביניהם? אומר כי יקר שמזבח העולה, שזה בחוץ, נקרא נחושת. אומר השני, לחבר על מצע הנחושה, העולם. צענו עליו, מכיר גדול. לא כל אנשים יודעות כאלה צניעות.
יש קשר עושה בית. בגללם, מראשים כאלה כתוב שבחורי יצאת מתים. כמו שקרה בשריפה הזאת בחיפה, כל הבחורים האלה שמתו בשריפה, כל זה מבעיות נשים. שנאמר, מעקם בחוריו לא ישמח השם. ולמה? מכיוון שכתוב בתהילים בשום בצורתם בחורה ואחלה אש. למה בחורה ואחלה אש? אוטובוס שלם בחורה ואחלה אש בצורתם ואולה לו. בזמן המקדש היה טובה. כל אישה שפרצה את הגבול, השם היה עושה נס. מה הנס? הקורבנות שיקריבו בבוקר במזבח הזה, זה אש. במקום שתפוס אש בחורים, תעשה עוד מזבח. בכלל שאומר לך, פעם מזן חושך. תראו את זה, כמה אישה יכולה להועיל בצניעות, יכולה להזיק בלי גבול. בלי גבול. לא עלינו. כמה זה מסוכן. אז ירצה שמזבח הנחושת חיפר על דברים קשים בימים. על מה חיפר מזבח הפתולת? על המידות הרוחניות. מחשבות. דיבורים לא במקום. ראייה לא במקום. זה חיפר המזבח. לכן מה אמרנו מקודם? שהמזבח כולו שלם, גם העולה וגם הכתובת. למה? כי מי שרוצה לחפר על מישהו חייב להיות שלם. יש לה גמרא בחולין דף ז', גמרא שואלת מה הפגימה של סכין, מה השיעור של פגימה? וגמרא עונה כמו מזבח, פגימת סכין כפגימת מזבח. כמה? חגירת ציפורת. שהסכין פגומה, רק שאתה לא מועיל לפרה, אתה עוד רוצה לנגלה מסכנה. רק אלה יכול לפעול את זה, לא יותר. לכן הסכין יתחוד שלמה. גם מזבח, כמו שאומר לך, אסור שיהיה פה פגימה אפילו מהסכין שאיתן. אומר הכסף משנה, ותמיהה לי, מייחן, השיגו עבודים כאלה חלקות. הרי ברזל עשו שיגענו, אין מוזרק להם, כלום אין דיסקים, מה עושים? אז הוא אומר שם הכסף משתה ונראה לי כי לקטום תוך נחל של מים זורים שנים רבות והחליק את הרבועים. הוא תירוץ גדולים מאוד של הכסף משתה. מה היה שם איזה נחל, מוזרק הפרטית כזה, עבודה קרח. ולכן המילה ירקיתה מופיעה פעמיים בתנ"ך, אומר הקליקה. פעמיים הוא ירקיתה המזבח, ימה. ופעם אשתך כגפן פורט בירקיתה ביתך. ואומר לך, מה המזבח הזה מחפר על הבית, עם ישראל? אישה שקיבלה עצמה צניעות, גם במזבח הזהב, זה המחשבה, גם מזבח הנחושת זה הגוף, סימן שהבית של התמיד עובד מול השם בקדושה עליונה. זה מה שחשוב. החשיבות שלנו מול השם, שבנינו כנתירים, בנותינו כמו זוויות, זוויות הפינות של המזבח. סרוחה בערותי עד קרנות המזבח. חשוב לך. חשוב שנשים יבדקו אפשרות יותר להעריך את הבנים, יותר להראות פחות בחוץ, כדי שלא יזיק לבנים שלהם. להזיק. חז"ל אומרים, הבטחה, שאישה שמוסרת נפשה עצמם בת ישראל, לעולם לא יבזו את היצע חלצה.
יש מדרש חזק שאישה אחת ילדה תשעה בנים, לא בת אחת, תשעה בנים ובת אחת, עשר בפרס. הבת דאמוני עובד כל כך צנועה, לא היא בסתר, לא טובים. אמא שמעה את זה, קרה לה לחדר שלה, בעלה יח אחיה חוש קשר, אמרה תראה יש לך תשעה אחים, נכון? רק אחד של אבא שלך. שמונה יש כל מיני חברות, אבל אנחנו לא יודעים, אתה רואה, הכל בצינה, אין לה ברכה שורה, אין לה מדבר, אז תמוי נראה. תעשי, אין בעי, אם יש לך יצאה, אבל שלא יחיל לשם, תשכי בשקל. קיבלה על עצמה לעשות יציאות. זה בסדר. מה מסתבר? שאבא הזה, חצי עוד זה שומע, חצי עוד זה לא שומע. אבל בחצי שהוא שומע, שמע הכל. גם ככה מופד, תוזה, רוצה זה נשק, לא רוצה, אתה יודע. אמרו, הוא היה אדם שקול, לא אומר, תראה, אז זה שטות. הרבה אנשים, שתק, במזלו היה לו זה רק חכם. סיפר אותו מה עשה. אמר לו תכתוב צבא עכשיו. תכתוב בצבא, חלוקת רכוש אחר מיטה, יחליט רק עליו. תמצא את זה בעת שלו, ככה ביקש הארץ. בסדר, כתב לו. אבל אתה סיפרו בבית, שתוק. השם משלם לכל אחד. לא עבר הזמן, נפטר לה. אומר לה, יש צבא אצל הרב, עבר השבעה, השיר הרבה הרבה לחוש. והגיעו אליו לחכם, תשעה ילדים הגיעו אליו. ושואלים את זה, הרב, יש לך צבא? יש. פתח, לא? פתח חלוקת הרכוש, פתח. ואבא שלכם לא יודע, עשה טעות. למה הוא לא חילק את החוש? יש לנו נגיד דירות, חלק לזה דירה, זה חצי דירה, וזה ככה, וזה. מה חושבים כלכלן? תראה מה נעשה? לכו לבית עמים. קחו מקלות ותרביצו לקבר, תרביצו, תרביצו עד שיתורם. הוא חיל מלמד, יש לו גם שיטה וחיל. אחרי שהוא יוצא, תגידו לו, אבא, למי התכוונת לה שמגיע לרכוש? ואיזה בן? תוך דקה ראית שמון ילדים זינקו החוצה בשמחה, לקחו איזה כל מיני מקלות, מה שאפשר. מה שאני מדמיין. ילד אחד, מסכן, עומד בחלון ובוכה, עומד ובוכה. אומר, לא אתה בוכה. אמר לו מה זה, לא רצינה לו בשביל כסף. אמר לו, אבא שלך התכוון שהכסף מגיע לך. אם אתה מרגיש שהדם של אבא זורם בך, אתה הבן של כל השלו חשוב. בוא בוא, לא צריך לך את זה אני, סבור עכשיו. חזיר אותה מהר, חניה. ואתה שמה, היה תשובה כבודה, מתכוון לבן כולם, תשאלו אותי מה כל אחד מזה אתה הגעת, הוא יחייב לך מה שרוצה. חביבי, אין מחבואים מצד השם. אדם תמיד ידע, כל מה שהוא עושה, בסדר, בסדר.
ימתין לו. עד יום אותו זה יעני, שם להתפוצץ. תפקיד האדם, להיוולד בשלטו, ולהיפטר מן העולם בשלטו. המזל שיש, שקוראים לזה תשובה. והמזל הנוסף שיש, שיש שני השורים. ועם החסד גדולים מאוד, שיש לאדם הזדמנות פז, לבקש מהשם מחיקת חשבונות קודמים, כדי שלא תציג אותו בושה וחיומה, ולבוש בוז והגמן לרוחית שמו, ויתום ולהתייצב לפני השם עצמה חלילה. זה בא כלי יקר להסביר לנו, תהיה מזבח, בלי שום פגימה, כלשהי, אפילו כעגילה ציפורת, אין. אז תרצה מן העולם הזה שיש לך פגימה ולו הקטנה ביותר, אין מצב. אם תזכר אז כזה מזבח, יתקיים בך הרשתות של מזבח, אומר שם המדרש תנחומא, ומחילה, אחר כך זכות. אחר כך ברכה, אחר כך חיים. מחילה, זכות, ברכה, חיים. השם מחל אבותיך. השם הופך טעמות לזכות. השם משקע לך ברכה ומעריך לך את החיים. קבלה בידינו הראשונים. כבר קוראים כל אותו פרשה. אותו עין. תרומה. לזוכר לבנו אותנו, אסור לטעות. אפילו בסגר כתוב. לזוכר פעם הייתי בזה בסכנסת, ואין שם מה קורה, טעה כמה. קראו זה כן אחד, אמרו בארץ. או יש תחומה גם תרומנש, האם בתרומה אנשים טועים. רציתי קרא. אפשר לקרוא. היו מקפידים לא לפעמים בפרשה הזאת, לא לטעות. זאת תרומה תצוון, המילה ועשית, אחרי בדיקה אני אומר לכם, מופיעה 58 פעמים, לעשית. כל העשייה. והקפדה, כיוון שכל השלמות של העם ישראל בפרשה הזאת. להידמות לשם בשולחן, בארון, במנורה, במזבח, בכיור. שהטהרה לא תפסוק מאיתנו, זה מה שאמר אתמול הזקן. שיהודי צריך פשוט לחיות מן הפרשה. אומר הרבי, בדבר הזה נוגע לו, ולבניו, ולבני בניו, עד סוף הדבר. מי שמקפיד כל הקטע של פרשה עם רש"י, הוא שומר על הילדים שלו עד סוף הדבר. הרש"י של הפרשה בכלל לא קש, מסובך מאוד. אחד של מחר והם רביעים, משכן, מדידות שם, היריעות. זה סבלנות. אבל אם זה גן אחד עליו, אני מה פתחה להשקיע? יכולים להשקיע בחפץ נפט, שעכשיו לא טוב. וזו בנים. ייתן השם, שכל ידיכם לא תצדיקים. מה שאומרים, אתה תלכות בו.